קילומבו, מיוזיק, טכנולוגי, פאן. פוקוסרייט סקארלט 8i6. סקארלט 8i6 הוא כרטיס חדש בסדרת סקארלט מהדור השלישי של פוקוסרייט. סקארלט 8i6 מכיל 8 כניסות ו-6 יציאות סך הכל, מתוכן 6 כניסות ו-4 יציאות אנלוגיות, כשהיתר דיגיטליות בחיבור ספידיף. בזכות כמות הכניסות והיציאות הוא מתאים לאולפנים, מפיקים, יוצרים, די-ג'ייס דיגיטליים, הקלטות כלים ולכל מי שיש לו צורך בריבוי כניסות ויציאות התואמות למפרט שלו, כשכל אלה באיכות מצוינת. הכרטיס מכיל 2 כניסות בעלות פרמפ למיקרופון מהדור השלישי של סדרת סקארלט. הפרמפים הטובים ביותר שיצאו בסדרה עד היום. הוא מכיל אפשרות פד להנחתת מקורות חזקים, הפעלת מתח פנטום 48 וולט לשימוש במיקרופון קונדנסר, ואפשרות הפעלת מנגנון אר שמאפשר הקלטה בעלת אופי פתוח ואוורירי יותר לשירה או כלי נגינה. טבעת הלד שנקראת הילו נותנת חיווי נוח על עוצמת הכניסה כדי שתוכלו לקבוע אותה בקלות. שתי כניסות האינסטרומנט של הכרטיס בעלות טווח דינמי רחב המאפשר הקלטה של גיטרות ובאס למשל, בלי לחשוש מדיסטורשן לא רצוי. בנוסף לכניסות בעלות הפרמפים בחזית, תמצאו ב-8i6 עוד 4 כניסות ליין בחיבור TRS בחלקו אחורי, שם תמצאו גם 4 יציאות אנלוגיות מאוזנות בחיבור TRS, ובנוסף לכל אלה, עוד כניסה ויציאה דיגיטלית בחיבור ספידיף. את רוב האפשרויות בכרטיס תפעילו ותנהלו באמצעות תוכנת Focusrite Control המצורפת חינם ומאפשרת ניתובים נוחים וקלים. בין היכולות של 8i6 תמצאו גם שתי יציאות אוזניות עם שליטת עוצמה נפרדת לכל אחת מהן ואפשרות הפעלת מצב Direct Monitor כדי לשמוע את האות הנכנס באוזניות ללא latency כלל. הדור השלישי של סקארלט מכיל גם ממירים חדשים ומשופרים לרוחב כל הסדרה כך שהסאונד בכניסות וביציאות טוב יותר. ב-8i6 תמצאו גם כפתור שליטת עוצמת מאסטר גדול ונוח, המאפשר לשלוט בקלות בווליום של הכרטיס החוצה. הכרטיס מתחבר אל המחשב באמצעות חיבור USB 2 עם שקע USB Type-C החדש, חיבור יציב נוח ואיכותי לכל מחשב PC או Mac, ומגיע עם שנאי חיצוני להספקת המתח. בנוסף לכניסות הנוספות והיציאות, מכיל 8i6 גם כניסה ויציאת מידי סטנדרטית בחיבור DIN. לכל סדרת סקארלט מהדור השלישי מצורפת גם חבילת תוכנות עשירה במיוחד. שתי תוכנות הקלטה. תוכנת Pro Tools First בגרסה מיוחדת, לצד תוכנת הלייב הטובה בעולם, Ableton Live בגרסת Lite. תקבלו גם מנוי לשלושה חודשים חינם בשירות הדגימות Splice. שני פלאגינים של Focusrite, EQ וקומפרסור מסדרת Red, פסנתר אחד לבחירה מתוך 4 הפסנתרים של Addictive Keys, חבילת Time & Tone של Softube בעלת 4 פלאגינים מעולים, Delay, Reverb, Distortion ו-Mastering פלאגין. ובנוסף לכל אלה תיכנסו אוטומטית למועדון הפלאגין קולקטיב שנותן מדי חודשיים פלאגינים במתנה חינם או בהנחות מטורפות לחברים בו. סקארלט 8i6 מסוגל לעבוד ברזולוציה של עד 192 קילו-הרץ ו-24 ביט, כשהוא מצויד בממירים החדשים של סדרת סקארלט מהדור השלישי, והוא עם דרייברים חדשים, המעניקים לכרטיס יכולת עבודה בלייטנסי קצר מאוד. כמובן שהכרטיס נתמך באופן מלא ועובד מצוין עם כל תוכנה פופולרית קיימת כמו Ableton, FL Studio, Cubase, Logic, Pro Tools ועוד. מעבר לכל אלה, לא נשכח לציין שכל המוצרים של Focusrite נהנים מאחריות יצרן של שנתיים. Focusrite Scarlett 8i6 מהדור השלישי, עכשיו בקילומבו. קילומבו, COIL.